תעצרו את הקולה. היא לא מצליחה להוציא, לשחרר אותו. הנה, בסדר, תסתדר. וואי, זה נורא. אל תעמוד, זה מגעיל. וואו. תשחררי אותו, שקן, תשחררי אותו. וואי, זה נורא. אל תגיעי, אל תגיעי. אני לא נוגעת, אני לא... תרימי לה את הרגל, תרימי לה. איזה קולות, מה? זה השמן, הוא רוצה לאכול כל הזמן. לא, זה לא השמן, זה הראש בפנים. זה השלישי. הוא שתקוע לה? כן. הראש בפנים, נראה לי. לא, מה תקוע לו שם? לא יודע. יצא או לא יצא? לא, הוא עוד לא יצא. הוא לא יצא. בפנים עדיין? כן. הנה, היד שלו בפנים, היד. היד. הראש בחוץ? הראש בחוץ, כן. אני אנסה לעזור לו. היד יצא החוצה. יצא? אני חושבת. ראיתי יד אחת בחוץ, אני לא יודעת איזו יד. יש לו יד אחת בתוך חדש. אבל לא רואים כלום. תראו, זה פרווה של השמן. כן. ראיתם את הפרווה? קטן. לשניהם יש פרווה. ששקי, תעזרי לו קצת. בסדר, אין פה כלום, מה את רוצה? כאילו, אין פה רצפה. אין פה רצפה? לא. פה יש רצפה. הנה, הוא השתחרר. השתחרר בדיוק? לא, זה לא. לא יודעת. אני לא יודעת, הם לא זזים משם. יש פה אחד נרדם לה על הזנב. כולם הולכים לאחור הזה. אחד נרדם לה על הזנב. הם מחפשים. כזה אינסטינקט שהם חוזרים לאיפה שהם באו ממנו. הוא שחרם שם יותר. מה זה פה? איזה זה? אני לא יודעת אם הוא נראה מת. הוא נראה מת, הוא לא זז. לא, הם נושמים. כולם? נראה לי שכן. יש 4! לא. לא, זאת איך. רגע, הוא עדיין תקוע לה. נראה לי השנייה שם. היא דורכת לו על היד, יש 4, הנה הרביעי יצא. הנה, ידעתי. הרביעי יוצא. איפה? רביעי יוצא או שהוא יצא? אני רואה 3. הנה, יצא שיליה. וואי, זה טוטלי צורה, זה שתתה פתאום. וואי. שימו אותו שקט, וואי. יו, זה עשה כל זה. יו, תעזבו לי. יש כרחנה את זה, תעזבו שאנחנו ראינו. אישה הייתה לא צדק. בגלל זה הוא היה תקוע. יש פה רצפה. יש רצפה, נוי, מהר. תרימי לה את היד. רגע, אם הוא בלט דם. מהר, תרימי לה. היא מנקה את הדם. וואי, נשבעת שאני רוצה להקיש על טובה. תרימי, נוי, מהר, מגבת. שנייה, אני מחכה שהוא יזוז. הוא זז. אתה מגבת? יש לה עוד אחד, 1,000,000%, יש לה עוד אחד. תפתחו חלון. אני אומרת לכם, יש לה 3 בנים. לא, אל תפתחי חלון, יהיה לה קר. אמא, לא שתגידי. הנה, מה פתאום? אתה רוצה להוציא החוצה, לא? וואי. אז יש 4 או 3? 4. הנה, הוא יצא. הוא הרביעי. אז איפה השלישי? אני רוצה לדעת מי יצא קודם. אני לא רואה את הרביעי. הרביעי פה בבטן שלה. כן, יש פה נוי, תסדרי את המגבת. אני מנסה. הנה, לא, רגע, תרימי לה. לא נורא, לא נורא. זה אני אעשה את זה. רגע, תעשה את זה. תביאו פשוט כפפון. המסכנה הסתבך עם עצמה, היא לא יודעת מה לעשות. הכל יהיה בסדר, תהיו רגועים. אבל זה לא שכל גוש שלנו פה בבית היה חי. ג'וני אהב יש לך הודעה גם מדופן. אם מעניין אותך מה יקרה. מה לא יודעת, שם. תראו מה יקרה. שום טובה. אז רגע, יש 4 בטוח? לא. כן. אני לא רואה. יצא השיליה, למה שלא יצא? כי זה השיליה של השלישי. מה? יש 3, איפה אתם רואים 4? היה עוד אחד, בדוק היה עוד אחד, לא? כן, היה עוד אחד. כן, הוא יצא, ראיתי גוש סמוך שיצא מהתא. בתוך ה... לא, זה היה השיליה של השלישי, בגלל זה הוא עדיין היה בפנים, כי היא צריכה למשוך איתה את השיליה. אז יש 3? לא, אני חושבת שיש אחד בפנים, בתוך הבטן שלה. שהוא שאת חונקת אותו. הוא לא חונקת אותו, אל תדאגי, את רואה שהוא לא בוכה. זו הזדמנות לנקות לו את הטוסיק. כן, אני מחזיקה אותו ככה, ואז אתה זה. כמו עם מצב, עם פשפש, עם כולם יעשה את זה. וואי, אתה זוכר פשפש שאתה מנקה לו את הטוסיק, נכון, וואי, איזה קטע. הם כולם מלאי דם, עוד הפעם בגלל שהם נכנסו שם. זה החדש? הנה זה בן, זה בן, הנה בולבול, נכון, זה בן, זה שמן, זה בן. אבל למה הוא לא זז? לא, אני חושבת שיש אחד שם בפנים שהיא לא רואה אותו. לא נראה לי. אני חושבת שכן, כי מישהו... פשוט שתשחררי אותו, תראה, הוא לא יכול לזוז. שושקי, יש שם עוד אחד, לא? הנה, הם נקים. הנה, הוא בוכה לה. שושה. יופי, טובה. נו, אתם רואים עוד אחד? לא. לא, יש לא, זה 3, חבר'ה, זה 3. השיליה זה היה של, בגלל זה הוא היה חצי תקוע בפנים, כי השיליה הייתה וזה עדיין היה קשור, היא לא יכלה לקרוע לו את השיליה. שושה, תביא אותו. עכשיו זה יכול להסתובב. הוא לא יכול להסתובב. גם מיתו את הבטן שלו. הוא תחת בלבון.
וואי, איזה ריח בשר. איזה אני לא גבר. רואה כלום. אני גם לא מריחה, לא יודעת. מה? לא יודעת, איך אולי אתה אני לא סתמתי מריחים? את ה... יש פה סירחון. אני צריך להתהפך עכשיו. טוטאלי. הוא שמן מדי, תראה את הבטן שלו, כמו בהיריון הוא נראה. טובה, איך הוא נח עכשיו, הוא נח, די, הוא עבר לספורט, טובה. וואי, יש הוא שלי ולא אכפת לי. זה שלך. שלי. זה כמו שהיה פעם שעברה, אבל הם שניהם שמנים גילי, זה השמן הראשון, זה השמן השני. זה השלישי כאילו. אנחנו קוראים לסטלי, לא מעניין אותי. סטלין, אחד יש. קוראים לו סטלין. אוי, פסוס קטן, הוא רוצה לי... איזה פנים מכוערות שלהם. תשמעו שזה קריאה טוב. היא מלקה את השאריות של השלי. מה מאמי? קחו אותו, קחו. זה בכיין. זה מושיקו. רגע, תהיו בשקט, אני רוצה שישמעו אותי. תזיזי קצת את המצלמה של הגיל. גילי. קחו אותו אליה. אני יודע שבאייפון המיקרופון לא משהו, אבל בכל זאת. קחי אותו רגע אליה, אמא, קחי אותו רגע אליה. להזיז אותו? כן, אליה לבטן, כי לא יכולה לקחת אותו עם הראש שלה, היא לא מגיעה לשם. הוא בוכה. וואי, איזה קטן. אבל שהוא לא סתם מוכה, אבל שהוא לא כאילו... הוא רוצה להיות ליד אמא שלו. טוב, ביי, איזה כוח יש לו, אתם לא תאמינו. פעם ראשונה שהיינו אשכרה בכל הלידה של איזה חיה שהייתה לנו. כן, מהתחלה. כן, תשקי זמן אמבטיה? את הלשון שלה. זה מתלפלפת. רוצה מים שהוא השקי? מה לשתות? לא, לא תצא כלום עכשיו. לא, גם אני חושבת. איפה שמנו את המים האלה? מתחת למיטה, כאן. פה? זה קטנים. אני לא יודעת למה יש לי תחושה שהיה 4 והוא פשוט בבטן שלה. לא, הרימה את הוא הרגל, היה ראיתי. בוחן, הוא היה... אל תעזוב את זה, אל תעזוב את זה שזה לא ייפול. אל תעזוב את זה שזה לא ייפול. שושה. היא לא תשתן שם, תעזוב, תציבה את זה. היא לא רוצה, היא לא כמה זה וזהו. היא לא, הם לא שותים. היא לחוצה מדי. למה? גם אישה בזמן לידה לא שותה. כן, אבל זה כלב אף פעם לא שמח. יש לך כאבים, יש זה, מי חושבת וואי, יהיה לכם דם על הקיר, איזה כיף. לא, זה הזדמנות לצבוע את החיים. היה לו על הרגליים, מה לדבר? תכלס. כמו כזה... שי, רטוב פה? לא, סתם נעים. כן, שי הכי הזו שאומר מה פתאום. הרגל הזאת שלה נראית כמו גור. כן, לכן הייתי בטוחה שזה גור גם, וזה הראש השחור. זה ממש נראה כמו גור. פתאום זה לאחד שחור כזה, באוזן המכוער. זה וואי, לא מסכן, נכון. זה שנוי נקרא לו אמר, ג'יפה. מי אמרה את זה? אני אמרתי. נקרא לו יוסף. מסכן, זה ברמזון המכוער. הוא יוסף. נוי, צברי שם את הסניחה.